שלום לכולם, רון פרוינד מאומניתרפי. אני רוצה להזמין אתכם להכשרה מקצועית שנקראת ללמוד מהחיים. עד עכשיו לימדנו אומניתרפי רק אנשים שבאו ללמוד טיפול, בפורמט של 1 על 1, קליניקה, מיטת טיפולים, מגע. למדנו עם השנים שבעצם אנשים שבאים מתוך המרחב הסדנאי, מהנחיית קבוצות, מאוד מאוד נתרמים מהמודל ומהגישה של אומניתרפי. בעצם הם יכלו לקחת את הגישה הטיפולית שלנו, את המפה הטיפולית שלנו, ולהפוך אותה לאיזשהו ציר מוביל בתוך המרחב הסדנאי החווייתי שהם מייצרים עבור תלמידים שלהם. בעצם האומניתרפי הפך את החוויה ללמידה אפקטיבית בתוך החיים. כשיש לזה מבנה מאוד מוגדר, שאפשר לזהות את זה בגוף, ואיך החוויה בגוף עוברת לחיים. אז אנחנו מזמינים אתכם להכשרה מקצועית של 100 שעות, שמיועדת למנחה קבוצות. בה נלמד גם גישה של עבודה, וגם מערכים מסודרים, וגם את המפה הטיפולית, שתאפשר לכם להוביל את האנשים שאתם מלמדים אותם, ומייצרים עבורם מרחב סדנאי חווייתי ללמידה אפקטיבית דרך הגוף. להתראות.